ישבו להן סטודנטיות צעירות, חכמות, משכילות וצמאות דעת. הן עסקו בקריאה, בחקר ובעניינים שברומו של עולם. האחת פיתחה עם חברתה דיון מעמיק, והאחרת עיינה במשנתו של המחנך הדגול, גדעון לוין. סמינר הקיבוצים, רחבת הדשא, בנות. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש. הייתה זו עוד הפסקה רגועה על הדשא של סמינר הקיבוצים, אשר לפתע, מבין החתולים והתרנגולים, צץ עלה כמות מסתורית. פתחה הדלת
גדולה. ומה היה שם? הכיורי! פתחה הדלת. קרא השלט. בית הספר למחול. Thank you.